אבל בלי אנשים. הרכבת שלי נשארה שם כמעט עד שעת צהריים. בזמן שחיכינו בתחנת הרכבת לתורנו להיות מובלים למחנה, ניגשו אלינו קציני אס-אס ושאלו אותנו איזה רכוש יש לנו. ישבנו, לאחדים יש זהב, יהלומים, אבל אנחנו רוצים מים. בסדר, תנו את היהלומים ותקבלו מים. הם לקחו את זה. את המים לא ראינו. הנסיעה לטרבלינקה נמשכה כ-24 שעות. אם ניקח בחשבון את העצירה בוורשה וההמתנה בתחנת הרכבת